לקראת השנה החדשה, החלטנו לסכם לכם את פעילות העמותה לשנת 2018. גדלנו. למעלה מ-200 בתי עסקים חדשים בכל רחבי הארץ קיבלו את תו הוויגן פרנדלי, ו-1,500 מוצרים חדשים סומנו כוויגן פרנדלי על גב האריזה. התכנסנו בקונגרס הטבעוני החמישי, בכנס טבעוני זה בריא, ובסלון הטבעוני מדי שבוע. אבל יותר מהכל, פתחנו. פתחנו את העיניים ל-10,000 אנשים ברחובות. פתחנו את האוזניים ל-2 מיליון איש עם 1,000 תשדירי רדיו בתחנות המובילות. הקמפיין של ויגן פרנדלי פונה להורים ושואל אותם, האם הייתם נותנים לילדים שלכם לעשן סיגריות? פתחנו את הלב ל-12,000 בני נוער מכל הארץ בפרויקט החינוכי שלנו, אדם וחיה. איך אנחנו יכולים להרשות לעצמנו אפילו לא לנסות? פתחנו את הכיס והעסקנו לוביסטית שתדבר בשמם של בעלי החיים בכנסת. זאת זירה שקיימת, הכרחית, אמיתית ומשפיעה. פתחנו את הדלת ליצרני המזון הגדולים בארץ ועזרנו להם להוציא את הרכיבים מהחי מהמתכונים. ופתחנו את הראש לכל המדינה. קמפיין חדש, מצליח לעורר שערה לפני יום העצמאות. תחת הכותרת עצמאות לכולם. עלותו של הקמפיין 250,000 שקלים, כולם ממומנים מתרומות. וכל זה לא היה קורה בלעדיכם. אז תודה רבה. מאיתנו, צוות ויגן פרנדלי וכל בעלי החיים.